טריק חבל מתעתע בתוך מעיל. בתנ"ך בספר שופטים סופר על שמשון הגיבור החזק מכל אדם, אשר בכוחות עצמו שיסע כפיר עריות, לחת 300 שואלים והיכה 1,000 פלישתים. אתם אינכם שמשון הגיבור, ואיני ממליץ להכות ולשסע, אך בקסם הבא תוכלו להפגין חוזק מרשים מאוד. מה צריך? חבל ארוך אחד, שני חבלים קצרים ודבק דו צדדי. העבירו את החבל הארוך בתוך המעיל והוציאו קצה מכל שרבול, כדי שהחבל לא יצא ויראה בטעות לעיני הצופים. אפשר להדביק בפנים השרבול דבק דו צדדי אשר יתפוס את קצה החבל. כעת אחזו בכל יד חבל קצר ולפשו את המעיל, בעודכם ממשיכים לאחוז בשני החבלים. מבלי שהסובבים ישימו לב, החליפו את החבלים שאתם מוכזים בידיכם בחבל הארוך שכבר היה בפנים, הדביקו אותם במקומו ואחזו בכל כף יד בחבל, כך שהצופים יחשבו שאתם מחזיקים בשני חבלים נפרדים. כעת ספרו לצופים כי יש לכם כוחות אדירים. הזמינו 4 מתנדבים לעלות לבמה, בקשו מהם להתחלק לשני זוגות, ומכל זוג בקשו לאחוז בחבל אחר, כמובן שרק אתם יודעים כי מדובר בחבל אחד. בקשו מהזוגות למשוך ולהוציא את החבלים מידיכם. מובן שהמשיכות בחבל בשני צדדיו לא יעילו, ואתם תוכלו להמשיך ולהעמיד פנים כי אתם מוחזים בשני חבלים בקלילות ובלא מאמץ.